תל אביב, שכונת התקווה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות מזמין הערב והמקודש הקדוש דודי יוסף, האהוב שלי, ברשותכם, אנחנו היום נדבר על נושא שמאוד מאוד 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 אני משים עליו, שם עליו תשומת לב לאחרונה, וזה הפה, אבל דווקא מהכיוון, לא הפה שפוגע באחרים, אלא הפה שפוגע בי. אנחנו בדרך כלל מדברים על לשון הרע ועל פה שפוגע באנשים. היום אני רוצה לדבר על הפה שבעצם יותר מהכל פוגע בי, ולא שאני מקלל אחרים והשם מעניש אותי. ההפך הגמור אני רוצה לדבר היום. אלא שאני לא שם לב שאני מקלל את עצמי. והמקלל עצמו גרוע ממי שמקלל אותו. כי מי שמקלל אותך, אין רשות לשטן לומר אמן. אבל כשאתה מוציא מפיך, על הכל רשות לומר אמן. ואם את עצמך קיללת, ודאי שהתקללת. היום נלמד את זה בשיעור הזה. כי אנחנו בתקופה שמאוד מאוד נזהרים מכל הדינים הקשים. אנחנו נזהרים. ברוך השם, אנחנו בשלושת השבועות האלה נזהרים מאוד. למה? כולם פה יודעים, מידת הדין שורה עליי, מידת הדין מאוד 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 עכשיו בשתבח שמו לעד. ודווקא בתקופה הזאת צריך לדעת, יש כאלה שברוך השם לא הולכים לבריכה דודי, לא הולכים לים, לא שומעים מוזיקה, לא מסתכנים בכל מיני פארקים של שעשועים. הוא יודע, יש הרבה אסונות בתקופה הזו, יש בכלל אסונות בימים שלנו, בשנים האחרונות, מאז שעזבנו את הקדוש ברוך הוא ודרך המוסר, מאז שעזבנו את המשנה אבות שלנו, את דרך אבותינו הקדושה. אבל במיוחד בשלושת השבועות האלה, זה ימים קשים בין המצרים, ימים עם דינים, ימים עם הרבה הלכות, שהקושי ביותר זה לא דווקא מהבריכה שצריך להיזהר. אומרים רבותינו שהקושי ביותר שבו צריך להיזהר, וחכם הוא שלומד בשלושת השבועות ביותר על זה, הוא מלמד עצמו לא להיות כזה בכל מהלך, כל שנה וכל שנות חייו. ושמדובר על אדם שאינו הולך למקום של סכנה דווקא. הוא לא יוצא לפארק שעשועים מסוכן, או בריכות, או ימים עם קרישים, או לאיזה טיולים בתאילנד. לא דווקא עליו מדובר, אלא מזיק על עצמו שיושב בתוך כותלי ביתו. יש אדם שהוא מזיק לעצמו בתוך הבית שלו. על קורסתו יושב נינוח, הוא מזיק לעצמו יותר מהכל. מי הוא? זה שפותח פיו ומדבר ואומר דברים אפילו על עצמו ובני משפחתו שאוהבם, אין מתוך כעס, אין מתוך שחוק, אין מתוך כוונה, אין בלי כוונה, אין באמת, אין ללא אמת, אין לשם שמיים ואין שללא לשמה. ידע, ככתוב ברית, קרותה לשפתיים. מה שמוציא אדם מהפה שלו זה ברית. הפה, ברית. כמה פעמים אני שומע אמא שהייתי בסוכת האבלים, שאלה אותי, אולי זה קשור לזה שפעם אמרתי לו, הלוואי תמות, מכעס אמרתי לו, דודי. היא אומרת, מכעס אמרתי לבן שלי, הלוואי תמות. אמרתי לה, אני אתן לך תשובה של רבותינו הגדולים אומרים. אומרים, זה לא שזה קשור או לא קשור, זה ודאי. זה ודאי. הרב קניבסקי, תראו בספר שלו מה מביא, הרב שטיינמן, תראו אחרונים מביאים על הראשונים, דוגמאות. הייתה אימא שאמרה לבן שלה, דודי, אני מתה לגדל לך את הילדים, אני רוצה לגדל לך את הילדים, החלום שלי לגדל לך את הילדים. אומר לה, אימא, כפרה עלייך, את גידלת 7-8 ילדים, מה? אומרת לו, אתה יודע שאני אוהבת ילדים, ואת שלך אוהבת יותר מכולם, אל תיקח לי אותם, אל תיקח לי אותם. אתה, אבל אם הרי כל דבר, האובססיה הזאת, אני אוהב את הילדים, אני מתה לגדל לך את הילדים, אני אעשה הכל לגדל אותם, אני אמות עליהם. טוב, השתכנע. נסע עם אשתו לאילת. לא חזרו. היא מגדלת לו את הילדים. היא מגדלת לו את הילדים, ארי. כמה אדם צריך להיזהר בפה שלו, אומרת הגמרא, שברית קרותה לשפתיים. אומר, פתחנו, אנחנו אנחנו מתקרבים תכף, דודי, נעשה גם פה, כמובן, לא פעם ולא פעמיים. אנחנו נעשה פה כל החיים איתך שיעורים.
במיוחד באלול, אנחנו בסליחות, אנחנו בראש שנה, בכיפורים, אנחנו מבקשים, אנחנו מתוודים, אנחנו אומרים, פתחנו פינו לרעה. מה זה המיתוש, פתחנו פינו לרעה? מה זה פתחנו פינו לרעה? איזה רעה? אומר אמר שהרעה לעצמנו. פגענו בעצמנו, במה? פתחנו את הפה שלנו. שולח לא אותו הטמבל הזה, ומה אומר? מה, אני סתם שולח, אני בחיים לא אזכה. אל תשלח! אם אתה אומר, אתה לא תזכה, אתה לא תזכה. אז למה אתה שולח? טמבל. אדם צריך לדעת, ברית כרותה לשפתיים, שפותח פיו לרעה, מוציא רעה ומביא רעה על עצמו. אל תפתח את הפה. יש לי עכשיו מהלך, הלוואי יצליח כמוך, אבל תראה איזה בעל מטומטם. הוא אולי גם רואה אותי עכשיו בשידור הזה, הוא יראה אותי בשיעור הזה. אני אוהב אותו, אבל הוא מטומטם, מוטי. אשתו עכשיו עושה גיור. 13 שנה של נישואים. שני ילדים. עושה אשתו גיור. כל הזמן היא לא כל כך מבינה. היא רוצה, היא לא כל כך מבינה. כל פעם אומר לה, את בטוח תיחשלי ברבנות, את תיחשלי, את לא תתבסוף, אני אשאר איתך, את תהיגויה או שנזרוק אותך. אני עכשיו משכנע אותה לחזור למהלך. היא הפסיקה, היא לא רוצה. לא רוצה, אומרת, אני לא רוצה. אם היהדות, כל הדרך ליהדות זה להתבייש מבעלי, לא רוצה היהדות. שיגרש אותי. לא, גם ככה אתם, אנחנו נשואים. זהו, אני לא צריך. לפעמים בפה שלך אתה גורם למה שקרה לך. לא לפעמים. פה נלמד שתמיד אתה גורם. אתה הבעיה. לא יצא ממך שום דבר. לך תלמד, תשקיע 30,000 שקל בשנה. חבל על ה-30,000, חבל על ה-4 שנים. לא יצא ממך. אתה מקבל ילד אחרי 5, 6, 7 שנים, לא מוצלח, מתוסכל. אתה יודע למה? כי אתה אמרת לבן שלך, לא יצא ממך כלום. איך יצא ממנו משהו? אומרת התורה, לא יוציא אדם מפיו הרעה, אלא רק טובה יוציא מפיו. ומי שדגל בזה באחרונים ביותר היה הרבי מלובביץ'. לא הסכים לקרוא לבית חולים, בית חולים, לא הסכים. כל מי שאומר לו, הבן שלי בית חולים, לא יאמר, לא להגיד, ולא בית חולים, לא נכון, תשקר, לא נכון, איפה הוא? הוא בבית הרפואה. שמגיעים לשם, באים להתרפות. אם תגיד בית חולים, הוא יישאר חולה. ככה לימדו אותנו רבותינו. היי. היי, אני אספר לכם את זה, זה יהיה... מתאמים לאנשים, שתבח שם מולד, שאולי ילמדו. היה בחור אחד, היה חצוף. היה בחור חצוף, דוד יוסף, היה חצוף. אבל היה חצוף מאוד. ברמה שהיה ילד חוצפן, בן 16. תקשיבו, יום אחד הוא עלה למונית. הוא עלה למונית, ואתם יודעים, אני לא יודע, יש פה, רוב החבר'ה פה צעירים, ברוך השם, אבל אתם זוכרים פעם, היה מוניות שירות? היה מונית שירות, אבל לא כמו היום. הייתה מונית שירות שעד שהיא לא מתמלה, הוא לא יוצא. אני לא יודע אם יש את זה היום. דודי, יש את זה היום? יש? לא, אני מדבר על מונית שירות. אם לא יוצא. זה לא עולה 2-3 לוקח. אם המונית מלאה, יוצא. לא מלאה, כל מי שיושב גם חצי שעה יישב. אז פעם זה היה ככה, דודי. היה כמה, 5-6 שקל עולה מונית שירות, לוקח אותו עד מתמלא. יום אחד עלה למונית הזאת, ילד חצוף. אבל חצוף. וכל שני אמר לנהג, סע כבר, סע כבר, סע, נו סע. הוא אומר לו, אבל אני לא יכול לנסוע, אני... רבקה אומר לו, אני לא יכול, אז הפרנסה שלי זה שיהיה מלא, אני סע. מה זה משנה? סע, התווכח איתו. סע, סע, אני לא יכול לנסוע, אמר לו, צדיק. אמר לו, שום צדיק, לא נעליים, סע! אמר לו, אל תתחצף. אני יותר מבוגר ממך. תעשה כבוד. יאללה, כבוד, שבשביל כבוד צריך לעבוד! אז חבר של יד אומר לו, פלוני, לא יפה. אורי אומר לו, לא מתאים לך. אולי מתאים לך, אבל יש גבול גם למה שלא מתאים לך, שמתאים לך. הבן אדם מבוגר. לא עובר 10 דקות, 20 דקות, הוא אומר לו, תקשיב, אני אקרא לך עצבים, אתה לא תצא פה, אתה לא מכיר אותי, אני צא, סע, אמר לו. אמר לו, תקשיב, יא חצוף, אתה לא מתבייש, איך אתה מדבר אליי? אני אב שקול. מה אמר לו? גם אני אב שקול, סע.
לימים התחתן בגיל 23. עברו 20 שנה, בגיל 43, ישב שבעה על הבן שלו. החבר שלו אומר לו, סליחה שאני אומר לך את זה, אני חוזר בתשובה, הרב שלי אמר לי ברית כרותה על השפתיים, ואני נזכרתי שאתה אמרת לו לנהג, אמר לך, אני אב שכול, מה אמרת לו? אמר לו, גם אני אב שכול. הוא אומר, עוד לא היו לך ילדים, והיום אתה אב שכול. כי הקדוש ברוך הוא שונא אנשים שפותחים פה, והשטן מת עליהם. והשטן עומד לצידם ואומר להם, כמו אומר הזוהר, אמן. למה פתח את הפה? אמר לו, גם אני אב שכול. אני לפני 14 וחצי, 15 שנה יושב בכל הלילה, הרב בובליל ישב בפינה, כאילו אם זה הבית כנסת, אז הרב בובליל, הרב רפאל הקדוש, ישב בפינה, למד שם ליקוטי מוהר"ן, אנחנו ישבנו בצד, כל אחד בפינה שלו, כל הלילה. ודיברנו על איזה נושא מסוים, למדנו איזה עניין מסוים, ואז אני אמרתי לרב בובליל, כן, ככה זה היה, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, הבן שלי ליאור היה בן 4 וחצי, ואני ככה אמרתי איזה משהו ואמרתי, וואלה, אם זה דוגמה נגד הבן שלי ליאור, הרב בובליל ישר אמר לי, תן דוגמה אויבי ישראל, תן דוגמה שונאי ישראל, אל תן דוגמה הבן שלך, זה יכול לקרות. עוד לא התחלתי, עצרתי. אומר, מה זה אתה נותן דוגמה? קחו את הבן שלי, אם זה יקרה לו מחר. המלאך יגיד, כן, זה יקרה לו מחר. תיזהר. נצור לשוני מרע, ושפתיים ידבר מרמה. מה שאתה לא תעצור, זה בסוף יבוא עליך. אנשים פותחים פה, דודי. הוא פותח עסק, ומה הוא אומר? לא נראה לי שילך לי. זהו. השטן אומר, אמן, לא נראה לו שילך לו. לא ילך לו. אני אומר לבחורות לפעמים, לאישה, אל תגידי לבעלך, זה לא ילך. בהצלחה, בהצלחה, שילך לך. תצליח, חיים השם איתך. תיגע בחול, יהיה זהב. תיגע במים, בעזרת השם, יצא משם ערק. לך, תעשה. איך שהוא בא, אומר לה, יש לי איזה עניין? לא, נראה לי. מה את אומרת, לפתוח? לא, זה לא המקום. מה את אומרת, הלכת איתו? לא, איתו לא. מה את אומרת, תראה לקנות? לא, זה לא תקופה. כל דבר לא, גם אם הוא יקנה, הוא ייפול. איזה טיפשות. מה, דודי? אנשים לא יודעים, למה יש שיעור תורה, דודי יוסף, למה? מה, אתה משעמם לך? לא. למה יש שיעור תורה? ללמוד את זה. מחשבה יוצרת מציאות, יותר מזה, מילים יוצרות כוונה, גם אם זה בלי כוונה. יש גמרא, כמה גמרות, תענית, גם הובא בירושלמי, בבלי. אומרת הגמרא, לא יעשה אדם סימן על עצמו, אני לא אגיד על עצמו, ראיתי איך שחטו אותו. המלאך השטן יעשה, כן, ישחטו אותך. אסור לעשות סימן על הגוף. אסור להראות על הגוף, ראיתי פה, הייתה לו קביעה. אם אתה מראה על עצמך מה היה לו, אתה תקבל קביעה. אומרת הגמרא, עד כדי כך, שכל האומר על עצמו, אני, בעין, יהיה אני גם עם עשיר. ואם לא רואה בכך על בשרו את עניותו, בבניו יראה, שכרות הברית לשפתיים, ולא נשתכחים דבריו, אלא באים אפילו בסוף ימיו על בניו. פשוט, נגמר. אם עליך זה לא בא, מה שאמרת על הבנים שלך יבוא. למה השטן חכה לך? אתה אמרת, אמר לך אמן. אני עכשיו נוסע, את עושה לי עצבים, אני אמות בדרך. אתה תמות בדרך. ואם לא היום, תמות בדרך מחר. לכן אומרת הגמרא הקדושה, האדם מביא על עצמו ועל ביתו את כל הקללות. לכן הרב צדקה הקדוש, והרב מפורת היה אומר, לא יגיד, אנחנו מוצאים שני, חמישי, מי שברך אבותינו, הוא ירפא את החולה, נכון? הרב הקדוש, הרב צדקה היה אומר, רבותיי, לא להגיד לרפואת החולה,
לא להגיד השם יברך את החולה, לא להגיד את המילה חולה, אתה תשאיר אותו חולה. אלא להגיד, מי שברך יברך את פלוני אלמוני. לא להגיד את החולה. אתה אומר עליו חולה, אתה תשאיר אותו חולה. לא להגיד חולה. אנחנו... איך? רפואה שלמה ודאי. אבל להגיד בוא נברך את החולה. לא, רפואה שלמה לפלוני. אל תגיד את המילה חולה. אה? אל תגיד מילים שליליות. הנה, פרשת במדבר. לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מה שיוצא מהפה שלך זה בסוף מה שיקרה. אל תפתח את הפה. אל תפתח את הפה. אתה צריך לדעת, הארי הקדוש כותב, גם יש את זה בשער הכוונות, גם מי שקצת למד, קצת קבלה, הארי הקדוש כותב שאדם לא יעשה בשפת הארי, כתוב, אל תעש דיבורך חול וזול. כאילו, אל תעשה את הדיבור שלך חול וזול. למה? כשאתה מדבר בזולות, אז אתה זול. למשל, גבר חכם, איך הוא יודע מי הבחורה מולו? לפי הפה שלה. איך היא מדברת? בזולות. דיבור כזה ייך, כזה נגוע, כזה דיבור זול. אין לה ערך בדיבור, אין לה כבוד בדיבור. אין לה, היא לא מייקרת את עצמה. אז הגבר יודע, לפי הפה שלה, זה מה שהיא. אם הדיבור שלה זול, אז היא זולה. אם הדיבור שלה הוא כזה חול, אז היא חולה. דיבור חול מראה על אדם חולה. אתה יושב עם מישהו, אומר לך, מה, וזה, תשמע, איזה משחק היה אתמול, מה, איזה משחק, וואלה, שמע, ועוד מעט אני אוכל איזה הופעה, וזה, תשמע, והחבר'ה רק באים, טקסס הולדם, וזה, ותשמע, ופה. אתה מבין שאתה מדבר עם אדם שכולו חולניות, הוא חולה, למה? הפה שלו מעיד עליו. הוא כל היום הופעות, זה, זה, זה. אתה שם אדם בן תורה, מה אתה שומע על הבן תורה הזה? מה אומר לך? בוא לשיעור, איזה שיעור ראיתי אתמול. איזה שיעור ראיתי אתמול. איזה כיף היה אתמול. אתמול הייתי פרדס חנה, בן פורת יוסף, בית כנסת מפוצץ מלא. איזה שיעור השתבח שמול עד היה. אחר כך נסענו לכפר יונה, היה שיעור רק לגברים, ועוד איזה כמה נשים מיוחדות שהתירו להם להישאר בשיעור. אבל שיעור לגברים, אברכים, בני תורה, צדיק, ושתבח שמולד, איזה שיעור, איזה פלפולים, איזה חידושים. אתה רואה אנשים יוצאים משם, התורה מייקרת אותם, הדיבור שלו נהיה תורני, המחשבה שלו נהיה תורנית, ההתנהגות שלו נהיה תורנית. הוא גם, אחר כמה שעות, אם הוא לא נשאר בתורה, אז מתחיל עוד פעם להיות זול, ולזלזל, ולזלול. והשתבח שם מולד, וככה הוא נופל. לכן שאדם דבוק בתורה, מוטי אלי הסעוף שלי, נדבק בתורה, נדבק בשיעורים, נדבק בהרצאות, נדבק בדרך, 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 אז הדיבור שלו הוא פחות, הוא פחות, הוא פחות יחסה. למה? כי בסופו של דבר מגלים אותך לפי הפה שלך. איך עוד פעם? וכן אמר את כל מה שאמרת. או, אתה יודע, בשיעורים שלי, אני לא, רבותיי, אני לא משליך אתכם בשיעור שלי ללא נודע. אני תמיד בשיעור מביא גם את הפתרון, נכון מוטי כפרה עליך? בתור אחד שעבר על כל השיעורים שלי, יודע בן פורת יוסף, נכון? אז אנחנו גם נגיד את זה גם ככה בסוף, מה הפתרון הזה בעזרת השם. לכן אומרת הגמרא, אדם צריך לייקר את פיו, שיהיו דיבוריו, כמו שאמרה פה רבקה צדיקה, דיבורך היו טובים. ויהיה לה טוב, ולא יהיה לרע. אל תגיד לא טוב לי. לא יהיה טוב. תגיד גם אם לא טוב, לטובה. לטובה. אבל זה לא טוב, אבל זה לטובה. אבל אתה יודע שזה לא טוב, אני יודע, אבל זה לטובה. גם הטוב יהפוך לטובה. למה? כשאתה מכניס בלא טוב את השם, איי, אתה הופך את הלא טוב לטוב, טובה. השם יעשה טובה. תכף, בסוף נלמד, אז דודי. לא השארתי אתכם ככה, לא זרקתי אתכם למים כפרה, לא. לא, כולם פה באו לתקן. היום אני באתי פה לתקן פנצ'ר מאחר, אני היום, סבר שמולד. לכן, כל היוצא מפיו למטה, ידע שעושה מעשה עם פיו למעלה. כי כל הגזרות שנגזרות משמיים, אומר רבי נחמן, נגזרות על ידו של האדם שגוזר אותם. איך? על ידי פיו. על ידי פיו. גם אם זה לטובה ולרעה. גם אם אדם שחרדות, אני חושב על אותו דבר, גם אם לא טוב. שמה? אדם שחרדות.
אתה נוגע בנקודה שתכף אנחנו ניגע בה. תכף ניגע בה. גם מה שאמר מוטי ודודי יוסף, וגם מה שאתה אומר, הכל בשיעור של היום. רק התחלנו כפרה עליך. אם אתה מהר, אתה מהר. אל תמהר. אתה יש לך איזה מועדון שאתה הולך אליו בלילה, שאני לא יודע גם מה... אתה נראה לי רוצה לעבור לעוף, השתבח שמו, איך עלה לעוף היום? היום אתה השתבח שמו לעד. לכן רבותינו אומרים וידעו ישראל, שכתוב בפסוק נפשי יצאה בדברו. מה שקורה עם הנפש שלי? מאיפה יצאה התוצאה של הנפש שלי? בדברו, בדברו, בדברים שלי. אני עשיתי נזק לעצמי. לא הלכתי לים, לא הלכתי לסאונה, לא טבעתי במקווה, לא פחדתי מהגן שעשועים והימית 7,000, ואחות של ימית. לא, אני עשיתי נזק לעצמי בקורסה בבית, מה? אני דיברתי שטויות. אני דיברתי דברים לא טובים. אני אכלתי רע לעצמי בלי ששמתי לב, המלאך השטן אומר כן ונגמר הסיפור, אמן ואתה אכלת אותה. לכן ידם, כשגגה יוצאת ליבי השליט. אתה לפעמים אומר דברים שהם שגויים, לא נכונים. אבל גם זה יוצא, אומר את הגמרא, ליבי השליט. יש אחד ששולט. סתם דוגמה עכשיו דודי יוסף. אתה בא לאדם עשיר שאוהב אותך. אתה אומר לו, אני צריך 100 שקל, ייתן לך? מיליארדר מת עליך. ורוצה לתת לך. אתה אומר לו, תן לי 100 שקל, ייתן לך? ואם אתה רוצה 100,000, ייתן לך? גם אם תגיד 100 מיליון, השאלה מה אמרת. אם הוא אוהב אותך ויש לו, השאלה רק מה תגיד. השטן יש לו את כל הכוח. תיזהר מה אתה אומר. כי גם לקדוש ברוך הוא יש כוח. אז תחשוב פעמיים מה אתה רוצה. תרצה, טוב. יהיה, טוב. תבקש רע ותגיד רע, יקרה רק רע. זה השיעור היום. אז אני רוצה להגיד לך משהו. זה בהמשך השיעור שלי. יש בחור בן 63 שהוא נשבע שהיה לו כוחות. אבל בגלל שהוא התעייף מהחיים, בזמן שהוא אמר לילדים שלו, אני עייף מהחיים. אין לי יותר כוח. הוא מספר לי לבד, לא אני. הוא סיפר לי. הוא אומר, אני בחיים לא התלוננתי. בגיל 63 התחלתי להתלונן. אין לי כוח, אני עייף, מסכן. קיבל אירוע מוחי קל, צד ימין שלו, או שמאל שלו משותק, פיזיותרפיות, לוחץ על כדורי טניס כאלה ספוגיים. עד היום, כבר 3 שנים, בא לשיעורים שלי, לא חוזר לעצמו. הוא אמר לי אישית, זה התחיל מהיום שאמרתי, אני עייף, אין לי יותר כוח. למה אתה פותח את הפה? זה כי אנשים לא יודעים, נכון, דוד? עכשיו יש שיעור כדי שאנשים ידעו וגם נלמד איך תקן עוד מעט בסוף השיעור. אנחנו... תומר יצחק, אהוב שלי. לכן ידע תמיד שהשטן מחכה לומר כשליט, אמן. וכשליט היוצא מפיו ונכנס כך בחזרה השטן ואומר אמן, ידע, יחזור זה בחזרה עליו. ומכאן למדים, לא יצא ממך שום לשון ובדבר רע מפיך, אשר לא תרצה שיתקיים בך. אל תוציא רע, כדי שמחר לא תבקש שזה יתקיים בך. אני מכיר מישהו, השם עדי, אני מכיר מישהו, הנה אני אומר לכם, קבל עם ועדה. אני מכיר מישהו אישית, בחיים שלו לא חשב להתגרש, מוטי. בחיים לא דמיין אני אתגרש. יום אחד אשתו באה אליו, אמרה לו, תשמע, אני רוצה להתגרש. אני ואתה מתגרשים. אמר לה, למה? אם אתה לא משתנה, אני ואתה גרושים ברבנות. אמר לה, למה אתה מתגרש? אומרת, זה לא אני, זה אלוקים מדבר מהפה שלי. השם עדי, אני מכיר אותו אישית. אמר לה, מה השטויות האלה? תראי, אל תפסיק עם זה. אמרה לו, תקשיב, אני לא צוחקת. אני ואתה מתגרשים, אני רוצה להתגרש. אמר לה, מה נכנס לך? אמרה לו, אם אתה לא תהיה כמו שאני רוצה, אני ואתה גרושים. אמר לה, תיזהרי, פעם אחרונה, אמרה לו, זה לא אני, זה אלוקים. אחרי שנה הם גרושים. הם התגרשו. היא מאשימה את כל העולם.
מי שלמד תורה ולא כופר בתורה ויודע את האמת, זה היא לא רצתה אולי להתגרש. אבל השטן גירש כי היא אמרה לו, אני רוצה להתגרש. היא מצאה את עצמה גרושה. אמרה אחת לבנה, בני אתה, ודע לך, תראה מה אמרה אישה אחת לבן שלה. ככה מביא המדרש. אמרה אחת לבנה, ודע לך, בני אתה, אך תדע שמעודי, תראה איזה משפט שאמא אומרת, לא חושבת. תראה, שמעודי לא האמנתי שהרא אותך גודל בני. שנים שחיכיתי לך בני עד שהגעת, איני מאמינה שאתה קיים, ואיני מאמינה שהרא אותך גודל. אומרת הגמרא, עלתה לחבס כביסה בעליית הגג, נפלה ומתה. לא ראתה את הבן של הגודל. אתם מבינים איפה? אנחנו לא אוחזים בזה, כי אנחנו לא מבינים את זה. לכן אומר דוד המלך עליו השלום, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות. איזה צרות? של מי? נפשו. שמור את הפה שלך, שומר פיו. מה יוצא מהפה? לשון. בלי לשון אי אפשר לדבר. אי אפשר. שומר פיו ולשונו, ממה הוא שומר? מצרות. על מי באים הצרות? על נפשו. מה אתה עושה? שמור את הפה שלך. הגמרא בברכות ובכתובות כותבת, לעולם אל יפתח פיו, פה שלו לשטן, שמא יאמר לו בפתחון הפה, אמן. זה הסוף שלך. אומר המהרש"א, כשאדם פותח את פיו, ודאי שדיבורו מעורר את הדין, אפילו לא הייתה הדין עליו. לא היה דין עליו. אבל חיפשו להביא דין עליו, להקשות עליו, לקרוע אותו, לגמור אותו. מה הוא עשה הטיפש הזה? פתח את הפה שלו בעדין. אור החיים הקדוש, דודי תקשיב, אור החיים הקדוש כותב, רבקה מה אמרה ליעקב? מה אמרה, דוד תקשיב צדיק, מה אמרה רבקה ליעקב? אמרה רבקה ליעקב, עליי קללתך בני. טוב, עליי קללתך, עליי, אבל למה בני? זה שואל אור החיים, לא אני. אומר אור החיים, למה נוסף פה בני? מה, לא היה בנה? מה, זה לא היה בנה? מי הייתה, מי היו הילדים של רבקה? מי היו? יעקב ועשיו. אמת? אומר, מה אמרה לו? אבא שלך לעולם לא אדם שיקלל. יצחק, לעולם לא יקלל. למה? מה כתוב ליצחק? הוא פחד. יצחק לא פחד כמו שאתה מקודם שאלת. יצחק פחד מלדבר רע ולקלל כי יש השם בעולם. אמרה לו יצחק, אביך לא יקלל. ואם תהיה כללה עליך או בביתנו תיפול הכללה, זה יהיה ממך בני. למה ממך בני? כי מה אתה הבאת עלינו? מה כתוב? והבאת עליי כללה ולא ברכה. מי פתח את הפה להביא כללה? אתה. מי אתה? בני. שתדע, אתה הבן שלי, אבל זה לא קשור לאבא שלך. אתה הבאת רק על עצמך. איך? בפה שלך. למה אמרת את המילה כללה? למה אתה לא דיברת רק חיובי? למה דיברת שלילי? למה כל דבר, לא נגיע היום, לא נגיע בזמן. לא נגיע בזמן, אין סיכוי. למה אתה פותח את הפה? אבא שלך קצת עושה מהר, וואו, אני לא יכולים לעשות תאונה היום. למה? איפה הוא? וואלה. אסור. תגיד לו, סע לאט, נגיע לשלום. אל תגיד לו, אנחנו נעשה תאונה עוד חמנה. אם תמשיך ככה, אנחנו נמות היום. רחל אומרת ליעקב, הבא לי בנים והן מתה אנוך, ואין מתה אנוכי. תביא לי בנים ואין אנוכי, אני מתה אנוכי.
אומרת הגמרא, התורה אומרת, ויהי בצאת נפשה כי מתה. למה? למה את אמרת בפה שלך? לא נזהרת. לכן נפטרת. רשב"י הקדוש, רשב"י היקר, זוהר הקדוש כותב, לעולם מה לפתח, כך כתוב בלשון הארמית, ברנש פומל, אל תפתח את הפה שלך, כי השטן מחכה רק לדבר אחד, שתפתח את פיך, אפילו מעשיך טובים, אבל תפתח פיך, במה שיוסף נזהר והיה קדוש ונזהר, אתה לא נזהר, תיזהר. אתה תקלל? יקרה. אתה תאכל? יקרה. כל הממונים, כן, ככה תורשון הגמרא, תחתוי, כן, כל אלה שלמטה, אומרים על מה שאתה אומר, אמן, והאמן הזה עולה למעלה, ומלמעלה נופל גזרה למטה. סימן שמאיפה נפל מה שנפל מלמעלה? מלמטה. ממלמטה ממך, אתה השם. מי, אני יהיה לי בית? בחיים לא יהיה לי בית. כן, זה דוגמה. לא יהיה לך בית. נקודה. מה אני אין? לא, אין, לא אגיע. יש לי בחור, בן השלוש... היה איתי בשכבה שלי. חברים, כזה פחות היום כזה, כי אני חזרנו תשובה, וזה פחות רואה אותו. אבל שאני בגיל 26-27 חזרתי בתשובה, אז הוא אומר לי, לא הולך לי עם הדייטים, ולא הולך לי בדייטים. אחרי כמה שנים ראיתי אותו באיזה שיעור שלי, לא הולך לי, אין, אני לא התחתן, לא התחתן, לא התחתן. לא ראיתי איזה 7-8 שנים, והבנתי שעד היום הוא לא התחתן. מה אתה אומר, אני לא התחתן? תגיד, אני התחתן. אבא ישלח לי טובה, אני התחתן. אתה אומר, אני לא התחתן, גם אם צריך להתחתן, גזרת על עצמך, לא להתחתן. דמה, אין הדבר שייך למי שהתייאש מן האבדה. אם עכשיו איבדתי משהו ולא התייאשתי, אני אומר, אני אמצא, עדיין זה שלי גם לא מצאתי. אבל אם התייאשתי מן האבדה ונמצאה, אינה שלי. כי התייאשתי. התייאשתי. יהודי אחד, איי, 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 דודי יוסף. יהודי אחד בא לרב קניבסקי. תראה, הרב קניבסקי בחייו, איזה גאון עולם היה. אמר לו, רבנו, יש לי שאלה אליך, רק הרב יענה לי, אני לא יושן כבר שבוע, רבנו. אמר לו, מה? אמר לו, אני עובד באיזה מאפייה. הוא עוסק בגויאבות. מאפייה, אם אין לחם, אין תורה. הוא אומר, ואני הייתי כל כך עייף, עד שאני לא רציתי לבוא לעבוד ביום שישי בבוקר. ואמרתי לבוס שלי, אולי תשחרר אותי יום חמישי, שיש שבת. אמר לי, אתה תתייצב, אם לא תתייצב אתה, ארי פוטר. אתה מפוטר. אמר לו, בסדר, יום שישי, יום חמישי הלך לטייל, עשה חיים, חזר הביתה ב-4 לפנות בוקר, עוד שעה הוא צריך להיות במאפייה. מה עושים? ייתן לי חופש, זה לא ייתן לי חופש, הבוס הזה משוגע. התקשר לבוס, שומע הבוס. כן, מה קרה? ברוך דיין האמת. אמר לו, מה קרה? סבתא עליה, שלום עליך הלילה. לא, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אה, לא, כן, ואני צריך להתעסק בכל צורכי ההלוויה. אתה מבין אותי, אני לא יכול להגיע. אמר לו, ברור, מצב כזה, איך תבוא, מה? מספר, תראו ברב, בספר של הרב קניבסקי. הוא מספר שאחרי 48 שעות, ביום ראשון, שבת, במוצאי שבת, יום ראשון לפנות בוקר, הסבתא קיבלה דום לב מתוך שינה. עכשיו, מה השאלה שלו הייתה? האם יש לי עניין? האם אני אשם? האם יש לי קשר למה שקרה לסבתא? כן או לא? שאלה. מה, מה זה ברור? אם היה ברור, היה בא לרב קניבסקי רבקה צדיקה. הלאה, תלמידת חכמים, אתה שמד. לא, הוא לא עבוד את זה קרה. אם אתה עבוד את זה קרה, עדיין יש לך.
הוא שאל אותו שאלה אחת, האם זה קרה לסבתא שלי בגללי, כי פתחתי פה, ברית קרוטה על השפתיים, האם זה בגללי, כן או לא? אמר לו הרב קניבסקי, מה זה האם זה גם בגללי? אמר לו, זה רק בגללך. התשובה שאמר לו, עשית לו טוב, שטות גדולה עשית. נכון שנגזר גזרה משמיים, אבל אתה הבאת אותה עליך, כי ברית קרוטה לשפתיים. אמר לו, איך מתקנים? אמר לו, תיקח על עצמך שנה שלמה ללמוד משניות לעילוי נשמתה. תעשה תשובה שלמה. תלמד על עניין השפתיים והפה. כללות את עצמם, כללות. לא, לא תופס, היא כבר לא... כבר לא תופס, היא כבר לא בשר מבשרו, זהו. הרב, תקשיבו, אתם רוצים לשמוע גם מה זה פה קדוש? מי פה לא שמע על הרב וסרמן, ירים את היד? הרב אלחנן וסרמן, לא שמעתם עליו? טוב, אתם רוצים מה זה לשמוע מה זה פה קדוש? הוא היה אדם חמים. כשאני אומר אדם חמים, הוא היה מחבק את התלמידים שלו. היה מתנהג, יש עליו ספרי מוסר מטורפים. דודי, הוא היה מנשק את התלמידים שלו את היד, מהענווה שלו, מהצניעות, היה לוקח, מנשק אותם. יום אחד הוא בא לאיזה מישהו חצוף, שם עליו את היד, מה אמר לו? הוא חשב שהוא איזה חסיד. מה אמר לרב אסרמן? בלי ידיים. הרב אסרמן לוקח לו ככה, אומר לו, בני אתה, אומר לו, מה, אינך יודע שתומה עוברת מגוף לגוף? דרכם של חסידים קדושים לא ללחוץ ידיים. אני יודע מי אתה, מה אתה? אמר לו, בני, חיבק אותו, אמר לו, בלי ידיים. אמר לו, אתה בלי ידיים. השם עדי, שתתקו לו שתי ידיו עד 120. נפלו לידיים, אמר לו, אין ידיים. אתה בלי ידיים, אמר לו. אתה חושב שאתה מתחסד ללחץ ידיים, יחתיכת כלום? יהודי צריך לכבד כל יהודי. רבותינו מכבדים גוי בשוק, לוחצים לו יד, מנשקים, מחבקים אותו. אתה תגיד בלי ידיים? אתה בלי ידיים. שתתקו לו ידיו עד יום אותו. לכן רוצים להיותנו רבותינו. לא יוציא דבר מפיו רע. אומר את הגמרא, אומר הבן יהוידע, בן איש חי כותב על הגמרא בבבא קמא, בתלמוד הבבלי אומר, הרוצה להיות חסיד, במה יתחסד? רוצה להיות חסיד, במה תהיה חסיד? בזה שיזהר מאוד במילתו, ייזהר מאוד בדיבורו, שאם אמר לאדם מילה, נותן לו מילה. היום הייתי אצל רבי עמוס בנתניה. אמר לי רבי עמוס, אני בתנאי, אמרתי לו, מה התנאי? שאתה נשאר פה לשיעור. אמרתי, נשאר לשיעור. אחרי זה נשארתי, היה שם הרב ישראל, היה רב מתוק, דיבר. אחרי שהרב הזה המתוק דיבר, הרב עמוס, ככה היה, הוא כזה נח, אוהב שיש, הוא לא נח. הוא שמע את הרב המתוק הזה מתוך שינה. כן, זה נראה שהוא נח. אבל הרב המתוק שדיבר עם אותו הרב ישראל, המתוק, אני שמעתי, התענקתי, כיף היה. הרב עמוס גם עשה תנועות מתוך שינה, כאילו את תנאי נח. אבל אני אמרתי, רגע, אני חייב ללכת. מצד שני גם נתתי מילה. אבל אמרתי, רגע, אני נשאר. לא אמרתי, עד הסוף. אז הלכתי. אם הייתי אומר עד הסוף, זה עד שעה שבע, עד אלו ידע. אבל אמרתי, אני נשאר. לכן אומר, מי שרוצה להתחסד, ייזהר מאוד במילתו, ייזהר מאוד בדיבורו. לא יהיה מוציא דבר מפיו סתם. לא יהיה חייב ואינו מחזיר. לא יהיה מזיק באשר לא מתקן, כי ידע לא להזיק לבני אדם. וביותר, כותב הבן איש חי, יעצור מילותיו אשר מזיקות לסביבתו, ובמיוחד לא. לא יגיד אני לא יצליח. שמה לא יצליח בגלל שאמר את זה. אל תגיד אני לא הולך לי. אתמול בכפר יונה, אורי היה כפרה עליו, היה אורי הצדיק הזה, עלה איזה בחור בשם מתן להגיד משהו במיקרופון אחרי שעה וחצי שיעור. הם גררו אותי, גילי חג'ה שהגיע, גררו אותי לשיעור שבמקום שעה, שעה וחצי, לא יודע איך הם עשו לי את זה.
עלה בחור דבר, סיפר, אני מתחזק ממך ומאוד רב, מהרב יגאל, מתחזק ממכם, אני שומע את שניכם, ואני מתחזק בשלח על השם יאהבך, והוא יקלקלך, היה לי איזה מבחן, סנשנים, מבחן איזה קבלה לרפואה, ואני באתי למבחן, לא מוכן, ואז סיפר וסיפר. הוא אומר, אתם יודעים איך הצלחתי? אמרתי על השם, אני יודע שאני אצליח, אני אצליח, זהו. הוא אומר, ועברתי. איזה 10 דקות סיפר, הוא אומר, עברתי. לא היה סיכוי שאני אעבור, אני לא יודע, לא הייתי מוכן, לא משנה מה, עברתי. איך עברתי, זהורי? הוא אומר, אמרתי שאני אעבור. לא, לא, הוא אמר, אני אעבור. אני מאמין שאני אעבור. יחל לעצמו טוב. אני תמיד אומר, יש לי תמיד, הבן שלי אומר לי, אבא, תמיד יש לך איזה מטרה, תמיד יש לך עוד מטרות, תמיד יש לך עוד חלומות. אמרתי לו, אם לא יהיה לי, לא יהיה חיים. צריך להגיד, אני אשיג את זה, אני אקנה את זה, אני אביא את זה, אני אלמד את זה, אני אשיג תעודה כזאת, אני אלמד את זה. גם אם כרגע אני יודע שאין לי סיכוי ללמוד ואין לי זמן ללמוד, תגיד שאני אלמד, אני אשיג, השם יפתח לך להשיג. פעם מישהו העיר הערה למישהו, אמר לו החבר בטלפון, נו נו, תראה, תרד אליי, תראה, תרד למטה, נו. אמר לו, אל תגיד לו ככה, תגיד לו, תגיע אליי, אני מחכה לך. כשאתה אומר לו, תרד אליי, תרד למטה, אתה מוריד אותו. הוא יכול לרדת מהדרגה שהוא נמצא, בבין רוחנית, בין גשמית. אל תוריד אותו. זה לשקול מילים. לא, לעניות דעתי. חס ושלום, אדם אומר לעניות דעתי, תהיה דעתך ענייה. גם את זה צריך לשקול להגיד. לפעמים אישה מכעס, אישה, כן? אישה מכעס מוציאה מילים קשות. והיא לא שמה לב שהמילים האלה יכולה פשוט להרוג בית שלם. תיזהרי. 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 אני סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי. כולם יודעים על מי אני מדבר. אני לא רוצה להגיד את זה בגנאי, רק להגיד שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת הבן שלו. היה אבא אחד שהיום אומר לבן שלו קבוע, מגיל 6 עד גיל 14.5. נמאסת עליי, נמאסת ממך. אתה מאוס, נמאסת. בגיל 14.5 עשה תאונת קורקינט. הלך הילד. דודי, אנשים לא שמים לב לזה. הוא פותח את היום, הוא אומר, אין, היום הזה יהיה שחור. היום הזה יהיה שחור! גם אם לא הלך לך, תגיד, אל תגיד יום אסל, יום בסל. אתה יודע למה? כי יהיה לך יום אסל ויום בסל. תגיד, כל יום תודה להשם. כל יום, גם אם לא טוב לטובה, ויהיה טוב. מה הוא אומר? יום אסל, יום טוב, יום פחות טוב. מה הוא אומר? יעני, אם היום יהיה פחות טוב, הוא רוצה, אבל מחר יהיה עוד פעם פחות טוב, יום טוב. אתה מביא על עצמך ימים לא טובים. חלאס. מה זה משנה? מה, ביידיש לא עולה? הכוונה. אני סיפרתי את זה לפני אולי כמה שנים. הייתה אישה אחת, היו לה 6 בנים. והיא כל החיים רע לבעלה. הייתה בגיל 43-44. כל החיים רע לבעלה. מה רק בנים? תביא לי כפרה עליך. רק בנים. לא תביא לי בת, אני מתה לבת. אני מתה שתהיה לי בת. זייקה אותם הקדוש ברוך הוא והביא להם בת. ביום שהיא ילדה אותה, היא נפטרה. חיידק טורף. כמה צריך להיזהר בפה, אתה... מוטי! צריך להיזהר בפה. הרב שטיינמן היה קדוש בעיניכם? קדוש. תראו מה הוא כותב בספר שלו. הנכד והנין שלו מספר שבאתי אליו לשאלה. הייתה אמא אחרי 4 ילדים, רצתה ילד 5, לא הגיע. בגיל 30 הייתה עם 4. מגיל 30 עד גיל 40, 10 שנים, אין לידה, אין הריון. מה לא עושים? אין כלום. הרב שטיינמן קרא לאמא ואבא. אמר לה, אני תקרא להורים האלה, מה השאלה? אני רוצה לשאול אותם שאלה אני. אמר לו, תגידו לי, היה משהו שאמרתם, סגרתם משהו עם הפה שלכם, את המזל? חשבו, לא, מה פתאום, אנחנו אוהבים, זוגיות מושלמת, זוגיות טובה.
אנחנו בזוגיות מעולה, ואנחנו מעולה, ולללה. כן, ולא עשתם כלום, לא פעזה, ולא בקודש, לא, רב, אנחנו באמת, אנחנו מעולה, ומעולה, מעולה, ובולה, וקרמבולה, ו... בדיוק שיצא היא נזכרה. אמרה לו, יום אחד הייתי לחוצה. מה זה לחוצה? בניקיון של הבית, היה ערב פסח. ואני מהלחץ, אמרתי לו, קח את הילדים. אמר לי, אין לי זמן לילדים. אמרה, אני אגיד לך את האמת, לאחד כמוך לא מגיע שהוא לא ילדים. אמרה לו, הרב שטיינמן, זה קשור בזה אולי? אמר לה, זה לא קשור בזה אולי, זה קשור לזה ודאי. אז מה עושים עכשיו? תפילה, והגענו לתכלית השיעור, אתרת נדרים. רבותיי, קהל קדוש תל אביב, שכונת התקווה, הצופים בבית, כל מי שאי פעם נפל בדיבורו, כל מי שמדי פעם נופל בלשים לב, איך יכול להתיר את הדברים, איך יכול להתיר את הדיבורים, איך יכול לנקות אותו? עושה מעשה תלמידי חכמים וחסידים, שאפילו מפשוטי עם במשך אלפי שנים נהגו ישראל לעשות כן, וזה אתרת נדרים של ערב שבת. עושים אתרת נדרים, ובזה שמתירים את הנדרים, בזה שמתירים ועושים אתרת נדרים, בזה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, כל מה שאמרת, נשבעת, כל מה שעשית, כל מה שבלי כוונה הוצאת, נמחק כאילו לא היה, ובזה מתנקה. לכן אומרים רבותינו, כל מי שרוצה לקחת את עצמו אחרי השיעור הזה ברצינות, ולהגיד לעצמו, אמרתי, לא אמרתי, אולי נתקעתי כי אמרתי, אולי זה מה שתקע לי ועצר לי וסגר לי, לא אולי, רבותיי, ודאי. אם מישהו לא הבין את זה אחרי השיעור הזה, חבל שהגיע לשיעור הזה, כי לשיעור הזה יש תכלית, שאנחנו נעשה אחרי השיעור הזה תיקון גדול. תפילה, בתפילה לבקש מאבא סליחה על כל הדיבורים שדיברתי, על כל הדברים שאמרתי, בין הזולים, בין הבטלים, בין שאיכלתי, בין שאמרתי, בין שהוצאתי להתפלל. שניים, חטאותך בצדקה, פרוק, תן איזה צדקה, תן צדקה למישהו. מי שמהגברים יכול מחר ביום שישי לעשות מקווה בבוקר, יעשה מקווה בבוקר, ומיד אחרי ימצא שלושה, אם יכול, ניכנס להלכות אלה שעכשיו ימצא, יעשה את הנוסח של אתרת נדרים. רובנו עושים את זה לפני ראש השנה ויום הכיפורים, כל עשרת ימי תשובה. חסידים, מנהג ישראל, עושים את זה כל ערב שבת. מגיעים לערב שבת, עושים אתרת נדרים, מתירים לכם, ביום הזה אתה מתנקה, מקווה, מי שיכול תיקון הכללי, צדקה, ככה, ואתרת נדרים, יכול להיות רגוע שבזה פתח לעצמו את כל מזלו, כל מה שהיה צריך לרדת עליו, אפילו השטן נמחק ונמחה באתרת נדרים. למה? עשית את ה... אין קשר. יש נוסח אתרת נדרים. או. לעניין החרדות. לעניין השבוע, מה שאמרתם, בואו תקשיבו. לא, תעשו את זה מחר, הכי טוב. מחר על הבוקר, תעשו את זה בעזרת השם, מחר על הבוקר, דודי יוסף, מחר על הבוקר. אני רק רוצה להגיד לכם משהו לסיום לפני שאני... עוד דבר קטן בשיעור. יש סיפור בירושלים על שתי שכנות אוהבות אחת השנייה מאוד, דתיות. תקשיבו. נשים יקרות, תקשיבו. ערב חג סוכות, נפטר אבא של אחת השכנות. קברו אותו, והיא ישבה על אבא שלה שעה. למה החג? פותר. ישבה על אבא שלה שעה, ביום ראשון, מה אמרה לה? בסוכה. אמרה לה, אגיד לך את האמת, קשה לי עם זה. אמרה לה, מה קשה לך? שישבת על אבא שלך שעה. אמרה, אבל מה אני אעשה? אני לא אשמה. אמרה לה, כן, אבל כאילו שעה לשבת על אבא על חיים שלמים. אני, אם זה היה אבא שלי, הייתי יושבת שבועיים.
אבא שלה אחרי שנתיים נפטר בערב פסח ולא קברו אותו. לאחר שקברו אותו, ישב השש בשבועיים. את פתח את הפה שלך. שבועיים, חיכתה חול המועד, שבוע, ושקברו עוד שבוע. שבועיים. אני, 10 שנים שאני דורש ברבים ומהחיים, אני הייתי בחופה הזאת, השם עדי הייתי בחופה הזאת. אמרה לו אמא שלו, אמרה לו, אני לא יכול, אני ליוויתי אותו בחופה הזאת. אמרה לו אמא שלו, אם תתחתן איתה, אני לא באה לחתונה. אם היא תהיה אשתך, אני לא אהיה בחתונה. אני לא באה. אמר לה אמא רקי. אמרה לו, אני לא יבוא. חודש לפני החתונה, חודש ושבוע, נפטרה אמא שלו. חודש ושבוע אחרי הוא נכנס לחופה בלי אמא שלו. היא לא הייתה בחתונה שלו. למה? כי היא פתחה את הפה. אני, אם תתחתן איתה, אני לא אהיה בחתונה. אני לא אבוא לחתונה. היא בסוף לא באה. היא בטח רצתה, אבל היא לא יכלה. כי היא אמרה, אני לא אבוא. אמרת, אני לא אבוא, את לא תבואי. לכן אומר המגן אברהם, אומר, לא יגיד אדם, ואם אני אמות, יהיה מיתתי כפרתי. כן? לא יגיד. לא יגיד. אומר החסד, המגן אברהם אומר, למה, מה זה, על, מה זה אם אני אמות? אתה תמות. אל תגיד את זה. לכן אדם שעובר תקופה קשה, ידע, תגיד תמיד, תמיד תגיד, הכל לטובה, הכל יהיה לטובה, גם אם לא טוב, לטובה. למה? ששערי ישועה יפתח לעצמו בפיו, כי הכל תלוי בפיו, הכל תלוי בפיו, בפה שלו. ולכן יש לדעת שכל מי שעושה אתרת נדרים ידע שעושה מתוך כוונה, אין לו ממה לחוש. למה? כי באתרת נדרים אנחנו מבטלים את כל מה שאמרנו, וידע שלפני אתרת נדרים נזכור, אני חייב למישהו, הבטחתי למישהו, שאף אחד לא בצער ממני, לא הזקתי לאף אחד, ובזכות זה בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יציל אותו מכל מה שבעזרת השם פתח את פיו. שאל אותי פה הצדיק לגבי הפחד, דודי יוסף. קהל קדוש, כתוב בתורה, אשר יגורתי, בא לי. אומרים רבותינו, לא, אל תבין לא נכון, אשר יגורתי, בא לי. בגלל שיגורתי, בא לי. אדם שמפחד, שלא יחשוב שהוא מפחד על הצרה. הפחד יביא את הצרה. תזכור את זה. הפחד יביא את הצרה. המילים שאתה אומר מהפחד, הם יביאו את הצרה. הצרה לא באה מתוך הצרה, אלא מתוך שפחדת שהיא תגיע, היא מגיעה. תזכור את זה. לא, לא, אני מפחדת, אני מפחדת, אני מפחדת, אני... לא, לא, כמה מתו מזה, אני אמות מזה. רק מזה שהבאת את המילים האלה מהפחד שלך, באה הצרה. לא היה קורה כלום. היית אומרת, יעבור, יהיה בסדר, הכל יהיה לטובה, הכל בסדר, שטויות, השם שומר, השם איתנו. יעבור לך, יסתדר לך. אבל מרוב שהיא פחדה, מרוב שכל דבר היא מפחדת, הבן שלה יוצא מהבית. וואי, אתה יחזור, הוא לא חזר, קרה לו משהו, בטח קרה לו משהו. הוא לא חוזר. למה? אשר יגורתי, בא לי. בגלל שיגורתי בא לי. לא אם אני, אם אני אפחד, לא, בגלל שאני מפחד, זה קרה לי. שהמחשבה הרעה והפחד מביא את הרעה לאדם. המילים, הפחד, המחשבה הרעה, יביאו תוצאה רעה. לכן, מחשבות טובות, דיבורים טובים, חודשה ומעטים בשמחה, אבל לא נמעט לחייך אחד לשני וללמוד תורה. ואם למדנו היום משהו, ואני מקווה שלמדנו, ולמדנו. ולמדנו. למדנו לשמור על פינו. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי כמעט שעה שלמה.
אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי רגע לפני שנצא. תודה רבה לכם שהייתם. תודה רבה לכם שהייתם. אמן וכן לאמור. תודה רבה לדוד יוסף. מגיע לו תודה מכולנו. קהל קדוש, לפני שנצא, שלושה דברים. כל השיעור הזה מוקדש להצלחת משפחת יוסף. אסי, קובי, האבא המבורך והמקודש, שאני אוהב אהבת נפש גדולה, דוד יוסף, דודי, השם יברך אותו, לכל הברכות שכתובות בתורה, לכל מילדי מיטב, רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן ואמן. כמו כן, השיעור הזה מוקדש לרפואת עוז ברוך בן אורה, ארנון חיים בן אליהו, אורין קצר בן נירית, להצלחת עזרה, לטי בן רחל, דובי גולדברג בן חווה ודודי יוסף ומשפחת יוסף, ולרפואה שלמה של אלי אליהו בן רחל, אבא של שלומי, האיש לייף שלי, שלא נמצא כאן איתנו היום. שלומי, איש מאוד מאוד אהוב, איש שאני אוהב אהבת נפש ענקית וגדולה. שלומי עובר ימים קשים, ימים לא קלים. אבא שלו בשבת האחרונה קיבל אירוע מוחי קשה, מורדם ומונשם בתל השומר, עובר ימים קשים מאוד. אליהו בן רחל, הייתי עם שלומי היום אצל רבי עמוס ביחד. שלומי אמר לי להגיד לכולכם, לדוד יוסף, סליחה שהוא לא הגיע ללייב, אבל הוא לא מסוגל נפשית שום דבר לעשות מלבד להתפלל ולקרוע שמיים על אבא שלו. איזה אבא, איש בן 65, איש שכולו נתינה ואהבה ואדם מוסרי, והבן אדם הזה פשוט ככה, ביום אחד, שבת קודש, בוקר של שבת ב-4, מתוך שינה, פיצוץ בעורק הראשי, דימום כל המוח, בהרפול, הרים טלפון, תראה מה זה, תראה מה זה. לא התקשר לשני הילדים שלו, כי שלומי ומאיה שומרים שבת. מתוך שהוא על הרצפה גמור, התקשר לאחותו שלא שומרת שבת. אמר לה דחוף, באו לקחו אותו לבית חולים, בבית חולים מהר לתל השומר, מורדם ומונשם, אתמול עשה ניתוח, הוציאו לו איזה עצם. אני ראיתי את שלומי היום, שלומי עבר הרבה בחיים. היה מפקד במלחמות, לבנון השנייה, עזה, אוגדות. קבר חיילים, ראית אותו שבור לא פעם ולא פעמיים, אבל חזק, שלומי חזק, שלומי יש חזק. אבל היום הסתכלתי עליו לעיניים וראיתי בן אדם אחר. שבור ולא מוציא החוצה את מה שקורה לו. נגמרתי באוטו, עם מאוד נכנסתי. אמרתי לו, חיים שלי, אני פה תמיד בשבילך. לך, תנוח, יהיה בסדר. קשה. אליהו בן רחל. ברכו אותו שיהיה לרפואתו בעזרת השם. השיעור הזה גם מוקדש לו היום ככה. דוד יוסף אמר לי להקדיש את השיעור הזה גם לרפואת אליהו בן רחל. קהל קדוש, היה לי עונג איתכם. היה לי תענוג אחד גדול איתכם. שלושה דברים, אחד מהם אמרתי תודה לכם ולדודי. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בכל נושא כמו שהיום אני בחרתי, או שהוא יבחר בשבילי, לכל הקדשה שתרצו, המספר להזמנת שיעור, 052-977-1033. אני אחזור על המספר להזמנת שיעור, 052-977-1033. דבר אחרון, יש לנו קבוצות מדהימות בוואטסאפ, ערוצים בטלגרם ועדכונים בוואטסאפ. חבר'ה, כולכם היום הגעתם, אין פלקט אחד תלוי. אין פלקט אחד תלוי לשיעור, לא הספקנו. המזמין לא הספיק. הגרפיקאי שלנו הרגישה לא טוב כמה ימים, לא הספיק. אבל תראו את כולכם פה, מהודעת וואטסאפ רצה בין אנשים. אין מעלה גדולה יותר מזיכוי הרבים. עומדת זכות לחיים שלך ולאחר מותך, אין זכות גדולה מזה. השתבח שמולד. מי שרוצה לדעת בכל עיר שהוא גר בה, מתי יש שיעור בעיר שלו, לקבל יום לפני או באותו יום הודעה שיש שיעור, קחו את הטלפון שאני אתן לכם, שמרו אותו בזיכרון בבקשה. אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ושם העיר.
יצרפו אתכם, אתם תהיו מעודכנים יום לפני או באותו יום שיש שיעור. ככה תוכלו להגיע, לשלוח לאחרים, להפיץ, ואולי בזכותכם יחזרו אנשים לקו הישר, לדרך הישר, לשם יתברך. יחזרו בתשובה שלמה, יהיו אנשים טובים יותר, יעשו פחות טעויות אם בכלל. בהודעה אחת שתשלחו לאנשים, אבל צריך גם לקבל את ההודעה. קבלו אותה מאיתנו. המספר לעדכונים ולהצטרפות, 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. קהל קדוש, שיהיה לכולכם שבת שלום, שיהיה לנו חיים טובים. השיעור הזה גם מוקדש לעילוי נשמת טל בן נטלי. שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה...